בפניה של האורחת הבאה שלנו, בטח נתקלתם בפוסט הוויראלי בפייסבוק או בתמונה והודעת וואטסאפ שהוא עברה במטרה לעזור לה. עצוב לי, אפילו חורה לי איזה מין חברה נהיינו כשעולה פוסט מטופש יש מיליון לייקים, כשעולה פוסט של אישה, ניצולת שואה בת 82, שרוצה שיקנו את הספרים שלה כדי שיהיה לה כסף לחיות, כי מזה היא מתפרנסת ומסרבת לקחת תרומות ומתגוררת בגפה לבד, התעלמות טוטלית. והאישה הזאת המדוברת היא ג'ני רוזנשטיין. ג'ני, שלום. שלום לקהל הנכבד, לכל העם ישראל, ותודה שאתם מאזינים אותי. המלאך מעל הדלת, זה הספר שכתבת, סיפורה של ילדה בת שש בזמן השואה לצד ציורים שלך, וזה בעצם סיפור החיים שלך, נכון ג'ני? כן, זה סיפור שלי שהוא נשמר בהתחלה, לא יכלתי לדבר עליו, כי היה לי מאוד קשה אחרי מה שאני עברתי, ואחר כך עם טיפולים פסיכולוגיים, פסיכיאטרים, התחלתי להציע החוצה הכל כדי להשתחרר מהשד הקשה. ואת בעצם מתרגמת את כל החוויה הקשה הזאת שלך לספר. אני מתרגמת לו, אני כותבת את זה בשפה העברית צחה, ובכל המילה שמילה, מה שאני עברתי, מה שבמחנה הריכוז שלי, כשאני הייתי, לא הייתי באושוויץ, אלא הייתי במחנה שקוראים לה, הוא כמו גירוב פדולסק, שהיה שייך לדמיניוק, ושהוא היה מפקד שם על כל הסביבה של טרנסניסטריה. ועל הספר הזה אני כתבתי הרבה, כדי לתת את זה כאנדרטה למשפחה או למשפחות אחרות. ג'ני, אז את מנסה כבר הרבה זמן למכור את הספר הזה בכוחות עצמך, עד שאופרה, המתנדבת שמסייעת לך, מפרסמת את הפוסט הזה בפייסבוק, נכון? ספרי לנו. נכון, אמת. והודות לה, הגיע למקום הגדול. והודות לה, אני ממש צריכה להודות לה את הפרסום שעשתה, וגם הודות לכל הבני אדם שנתנו יד בזה וקנו את הספרים. והם לא קנו סתם ספר, קנו ספר היסטורי שבו יש הכל. מה שהם לא ידעו אף פעם ומה שלא שמעו אף פעם. כי אני, כמישהו שאתה מכיר אותי, אישה בת 82, אני הולכת לבתי ספר, אני הולכת למשטרת תל אביב, אני הולכת לכל מקום ומרצה ומספרת להם רק על הנקודה הזאת של המחנה הריכוז הזה שאני הייתי בגטו, ולא למקומות אחרות, כי אין לי ניסיון במקום אחר. ואני רוצה פשוט, אנשים שכבר אינם, אני רוצה לתת להם את הכבוד, שיעריך אותם ושיעשו את אותו דבר עליית לרגל לאותו המחנה הטרנסניסטריה, מאיפה שכולם הולכים כמו לאושוויץ. אז בבקשה, תזינו לסיפור שלי, כי הוא מאוד כואב. ג'ני, בעצם כל ההכנסות מהספר נועדו למימון המחיה שלך, נכון? לא רק למחיה, לא נכון. הם נועדו בשביל לשפר את הבריאות שלי. כי אני, אם לא היה לי בעיה עם האוזניים, ולא היה בעיה עם המשקפיים, ולא עם שיניים שאין לי, לא הייתי אפילו מתחילה לעשות את זה. כי זה כל הדבר מה שהיה. כי אני פניתי לארגונים עם כסף, אז לא היה לי ברירה ללחם לבד. זה כל המלחמה שהייתה. כן, טוב. אז הנה, כל הפרטים מופיעים כעת על המסך. למי שרוצה לקנות 55 שקלים בלבד, ג'ני רוזנשטיין, אני רוצה להודות לך מאוד ולאחל לך אריכות ימים, בריאות. תודה רבה לך ששוחחת איתנו.